אדם מבוגר שמתעד את סיפורו האישי ומעביר מסר משמעותי לילדיו ולנכדיו, חש תחושה של ערך, שלמות עם חייו, והוא מועצם מעצם תהליך התיעוד, וכן מהתוצאה הסופית. כשהמשפחה צופה בסיפור על המסך, סבא או סבתא זוכים להיות שוב על קדמת הבמה, עטופים בהערכה ובהתרגשות של כל בני המשפחה. שמי שירה פולקמן, ואני עובדת סוציאלית מומחית לגיל השלישי. אני מכירה היטב את הצורך בגיל הזה בתיעוד חיים והנצחתם, וזו זכות גדולה עבורי לסייע בידם לממש את משאלתם. אני כאן גם עבור בני משפחה צעירים יותר, שאיבדו בן משפחה אהוב ומעוניינים להנציח את זיכרונו. אני אעזור לכם להפוך את הזיכרונות והגעגועים לסרט דוקו אישי מיוחד ומרגש.